הטיק טוק הזה באמת פורץ גבולות, לא חשבתי שהוא יהיה כזה יהודי, אנשים פה שואלים שאלות כל הזמן, ואני פה מנסה לענות, אז בואו ננסה לענות על שאלות ממש בקיצור, שאלות ענקיות. שאלה ראשונה, מהו הצופן התנכי? הצופן התנכי, the Bible code, זה כבר דבר שאנשים חושבים שהמציאו אותו לאחרונה, אבל זה משהו מאוד עתיק, משום שזה התחיל כבר לפני 2000 שנה, כתוב, הפוך בה והפוך בה דקולה בה. תקרא את התורה ישר והפוך ומכל הכיוונים, הכל כבר כתוב שם. אז בצופן התנכי יש כבר את הכל. כלומר, אפשר למצוא הכל בתוך התורה, בתוך התנך, בדילוגי אותיות. זוהי חוכמה עתיקה, שהיום הרבה יותר קל להשתמש בה, משום שאפשר לתת למחשב שיעשה את זה. היום אני יכול לתת למחשב, תמצא לי את היטלר ואת השואה בדילוגי אותיות, והוא מוצא את זה בתוך המקום שמדברים על כללות. סתם דוגמה, תמצא לי את, לא יודע מה, מדינת ישראל ולצהל, לא יודע, מיליון דברים אפשר למצוא, צריך להיזהר. לא לחפש את העתיד, אבל כן את העבר אפשר למצוא דברים. הכל כבר כתוב בתורה. האמת היא שניסו את הדבר הזה גם בספרים אחרים. ניקח איזה ספר באותו אורך, נגיד איזה הארי פוטר, לא עובד, לא עובד באותה כמות. אני יודע שהרבה אנשים פה יהיו סקפטיים, יצחקו, יצעקו, יזלזלו, אבל הדבר הזה עובד. אני לא מביא את זה כהוכחה ליהדות, כהוכחה לאמונה, אבל זה באמת רעיון יפה מאוד שנמצא ברקע ואי אפשר להתעלם ממנו.